לא, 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 זה איפה שאתה מתחתן כפרה עליך, רק אל תשכח לבוא לחופה. וואי וואי, בטח תפסה אותך כזאת מרוקאית, וואו וואי תפסה אותך. זאב, אנחנו ממש ממש שמחים לקראת הנישואים שלך ומברכים אותך בהרבה שנים של אושר, אבל אל תשכח להביא כיבוד. ידידי היקר זאב, הרבה מזל טוב. שמחתי מאוד לשמוע על הבשורה המשמחת, על החתונה שלך ושלנו, ובאמת אני רוצה לאחל לך רק טוב, שיהיה לכם בית מלא שמחה, מלא אושר, מלא בריאות והצלחה, שתזכו לכל מילי דמיטב. מזל טוב. אני רוצה לאחל מעומק ליבי לזאב כץ ולרעייתו את כל מילי דמיטב, שיזכו לבנות בניין עדי עד, שיזכו שבביתם תשרה אהבה, אחווה, שלום ורעות, שמחה ואושר, ושיזכו להמון רגעים של אושר מתוק. אני מברך את זאב כץ, נרו יאיר, המורה, הרווק הלא נצחי שלנו שזכה ומצא את בת זוגתו, שהוא שב עלינו יבוא עליו בכפל כפליים. כל הרשעות שלו שתבוא עליו, וזה מה שאני מאחל לו, לרשע החצוף הזה, שיהיה לו סוף כמו קדאפי, כמו מובארק וכל החברים שלו. זאב היקר, מזל טוב כל הלב לחתונה, כל כך אנחנו שמחים איתך, ואנחנו מאחלים לכם שיהיה לכם בית מלא שמחה ובריאות וילדים מקסימים, המון מזל טוב מכולנו ורק בשורות טובות. אני מברך את זאב כץ, שיהיה לו ילדים, לא יודע מה, יהיה לו ילדים, יהיה לו אישה, שהילדים שלו יהיו כמוהו. זאב היקר, מזל טוב לרגל הנישואים. חבל, אבל עכשיו לא מעניין לקרוא מוצ"ש, כי לא נדע מי במאה הדייטים הכי מבוקשים. זאב, אני כל כך נרגש לשמוע שבקרוב אתה מתחתן בעזר השם, שיהיה מזל טוב, שיהיה לך אושר והצלחה, בעזר השם נרקוד בחתונה ונשמח מאוד. כל טוב. להתראות ויהיה הרבה מזל טוב בעזרת השם. אני רוצה לאחל לזה הרבה מזל טוב, בחירת ליבו, שיזכה לבנים זכרים, לבנות נקבות, בעזרת השם.